שלום רב חברים, הפעם סק"ל מציגים שלט אוניברסלי מתקדם לטלוויזיות. שלט זה עוצב ותוכנן לשלוט על מגוון של מותגים מוכרים ופחות ידועים ודגמי טלוויזיות ישנות וחדישות. להפעלת השלט יש להתקין זוג סוללות מסוג AAA בבית הסוללות על פי קוטביות מצוינת. טווח עבודת השלט הוא כ-8 מטרים. בשלט מתקדם זה 3 דרכים לקידוד. התאמה בין השלט לטלוויזיה. הראשון, קידוד השלט לפי טבלת תמונות השלטים. הדלק את מכשיר הטלוויזיה ואשר אותה עובדת כרגיל. מצא בטבלת תמונות המכשירים את תמונת השלט המקורי של הטלוויזיה. לחץ בו זמנית על שני הלחצנים פאוור וסט, נורית החיווי תדלק. שחרר את שני הלחצנים והכנס את 3 ספרות הקוד התואם. נורית החיווי תכבה. בדוק על ידי לחיצה על מספר כפתורים שהשלט עובד כראוי. במידה ולא, יש לבצע את התהליך עם קוד אחר עד למציאת הקוד שיפעיל את הטלוויזיה בצורה אופטימלית. השיטה השנייה, קידוד השלט בעזרת חיפוש ידני. הדלק את מכשיר הטלוויזיה ואשר אותה עובדת כרגיל. לחץ בו זמנית על לחצנים פאוור וסט, נורית החיווי תדלק. שחרר את שני הלחצנים ולחץ לחיצה קצרה על לחצן ווליום פלוס. נורית החיווי תהבהב. המשך ללחוץ לחיצות רגעיות על לחצן ווליום פלוס עד הופעת סימן הווליום על מסך הטלוויזיה. מסמן שהקוד הוזן בהצלחה. כעבור מספר שניות נורית החיווי תכבה. כרגע יש לבדוק על ידי לחיצה על מספר לחצנים שהשלט עובד כראוי. במידה ולא, יש לבצע את התהליך מחדש עד למציאת הקוד שיפעיל את הטלוויזיה בצורה אופטימלית. הדרך השלישית לקידוד השלט, קידוד בעזרת חיפוש אוטומטי. הדלק את מכשיר הטלוויזיה ואשר אותה עובדת כרגיל. לחץ על לחצן סט בשלט למשך כ6 שניות עד שנורית החיווי תדלק קבוע. המשך ללחוץ ברציפות, הנורית תתחיל להבהב. מצב זה מציין כי השלט במצב סריקה אוטומטי. כל הבהוב מחליף קוד. השלט ימשיך לבצע את הסריקה עד למציאת הקוד התואם. ברגע שיופיע על מסך הטלוויזיה סימן הווליום. כרגע יש ללחוץ מיידית על לחצן סט כדי לעצור את הסריקה. יש לבדוק שכל פעולות השלט עובדות כראוי. במידה ולא, יש לבצע את התהליך עד למציאת הקוד שיפעיל את הטלוויזיה בצורה אופטימלית. בשם סק"ל אלקטרוניקה אנו רוצים להודות לכם לצפייה בסרטון זה ולבקר אותנו באתרנו skl.co.il.